ידעתם שאתם יכולים להמשיך לשחק במשחקי הפלייסטיישן 4 האהובים עליכם גם בקונסולת הפלייסטיישן 5 עם תמיכה בגרסאות ישנות? בסרטון הזה נראה לכם כיצד לעשות זאת במספר דרכים. בואו נתחיל עם העברת מידע. קודם כל, הכינו את קונסולת הפלייסטיישן 4 שלכם להעברת מידע. על ידי עדכון מערכת ההפעלה לגרסה העדכנית ביותר, ודאו שאתם מחוברים לחשבון איתו תתחברו גם בפלייסטיישן 5. לאחר מכן, חברו את הפלייסטיישן 4 לאותה הרשת כמו הפלייסטיישן 5. אם אתם מעבירים את המידע באמצעות Wi-Fi, תוכלו לקצר את זמני העברה על ידי חיבור הקונסולות באמצעות כבל רשת. ברגע שחיברתם את שתי הקונסולות, עקבו אחר ההוראות בקונסולת הפלייסטיישן 5. המידע יעבור ברקע, כך שתוכלו להמשיך ליהנות מחוויית הפלייסטיישן 5 גם במהלך העברה של המשחקים והאפליקציות שלכם מהפלייסטיישן 4. ישנן כמה דרכים נוספות להעביר משחקים. אם ברשותכם משחק פלייסטיישן 4 על דיסק, פשוט הכניסו את הדיסק לקונסולת הפלייסטיישן 5 והוא יותקן אוטומטית. תוכלו לשחק במשחקי פלייסטיישן 4 שהותקנו על קונן חיצוני על ידי חיבור הקונן ישירות לפלייסטיישן 5. אנחנו מאוד ממליצים להתקין את משחקי הפלייסטיישן 4 על קונן חיצוני כדי לשמור על הקונן הפנימי פנוי למשחקי פלייסטיישן 5 שזקוקים לו. אם רכשתם משחקי פלייסטיישן 4 בחנות הפלייסטיישן בעבר, התחברו לחשבון המשתמש שלכם בקונסולת הפלייסטיישן 5 והורידו את המשחקים שלכם מספריית המשחקים או מחנות המשחקים של פלייסטיישן, אל תשכחו להעביר את המידע השמור שלכם. באפשרותכם להעביר את המידע באמצעות העברת מידע. דרך נוספת היא להשתמש בענן האחסון פלייסטיישן פלוס. שימו לב שמוכרח להיות ברשותכם מנוי פלייסטיישן פלוס זמין כדי להעביר מידע. העלו את המידע לרשת הפלייסטיישן בקונסולת הפלייסטיישן 4 שלכם, ולאחר מכן הורידו אותה בקונסולת הפלייסטיישן 5 שלכם. או, אם יש ברשותכם התקן USB, תוכלו להעתיק את המידע אליו מקונסולת הפלייסטיישן 4, ולאחר מכן להעתיק אותו לקונסולת הפלייסטיישן 5 שלכם. רק ודאו שאתם מחוברים עם אותו חשבון בשתי הקונסולות. עכשיו, כשהמשחקים שלכם עברו לקונסולת הפלייסטיישן 5 שלכם, הגיע הזמן לשחק. תהנו. PlayStation.